היי, מה קורה? בפרק הקודם שמתי 8 ביקונים מסביב להרגש, וזה מתחיל להיראות ממש מטורף. עכשיו אני רוצה ללכת לנדר ולהשיג עוד 8 ביקונים, ובשביל זה אני צריך להשיג 24 ראשים של ווידר סקלטון, ואז להילחם בווידר. זה יהיה קשוח, אבל אנחנו נעשה את זה כמו גדולים. אני גם רוצה להחליף את העיגול פה לעיגול משלג וקרח, אבל זה כבר יהיה בפעם אחרת. יאללה, בואו נתחיל. אולי נקבל עכשיו. טוב, זה אחד מתוך 24. אני מגדיל עכשיו את ההרחבה כדי שיהיו פה יותר ווידר סקלטון. יש. Yes.
קיבלתי עוד אחד. יש. יש פה מלא. קיבלתי עוד אחד. קודם כל נשים אותה פה, יש חמש, יפה. נגדיל עוד קצת את הרחבה ואולי נקבל עוד ווידר סקלטונים. הוא מזיז את הראש שאני עולה ויורד. יש, קיבלתי אותך. יפה. עולה החסימה פה שעשיתי. נבדוק רגע את הסטטיסטיקות. וודר סקלטון, איפה הוא? פה, הרגתי 416. וואי וואי. יאה, אני מת לקבל כבר אחד. יש, קיבלתי. יש, יש, יש. שלושה נלחמים אחד בשני. יש.
טוב שהוא עולה יותר למעלה. יש, יש, יש. קיבלתי מה? יש, קיבלתי עוד אחד. מי נצח? מי נצח? איזה מתח. יו, בוא נראה. פוגע הרבה. טוב. ויש לנו מנצח. יש. נייס. יו, קיבלתי עוד אחד. מטורף. יש, יש, יש. היי, קיבלתי והוא לקח את זה. יו, קיבלתי שתיים. יש, קיבלתי עוד אחד. יאללה, אולי נקבל עוד. יו. יש, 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 קיבלתי עוד אחד. יש. יאללה, נשאר רק עוד אחד. יו. טירוף. יש, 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 יש. זהו, סיימתי עם זה. יש. סוף סוף. עשרים וארבע. יש. זהו, השגתי 24 ראשים. זה הזוי שעברו רק כמה דקות מתחילת הסרטון, ובמציאות זה לקח לי בסביבות ה-7-8 שעות. ועכשיו אני צריך להתכונן להילחם בווידר. אבל אני לא מתכוון להילחם רק בווידר אחד, זה סתם משעמם. שני ווידר זה קצת יותר מעניין, אבל גם לא מרשים במיוחד. אז אני הולך להילחם בשלושה ווידר בו זמנית, וזה הולך להיות פסיכי לגמרי. ובשביל זה אני צריך להכין שיקויים, תפוחים מוזבים וחרב קצת יותר חזקה מהחרב שיש לי כרגע. נרפא רק את הכלים לפני הקרב. זה. בשלב 69. יאללה, בוא נכין חרב. יפה. עכשיו, עד שהגעתי לשלב 69. טוב, צריך לוטינג, מנדינג ואנברייקינג, סמייט, פייר אספקט. בואו נבדוק, זה 7, זה 11. זה 10, זה 18,
10. וואה, 27. טירוף. יופי, עשיתי חרב. עכשיו צריך שיקויים ותפוחים מוזבים. אוקיי, תפוחים. זה 4 ופה 12. סבבה, נראה לי אספיק. אוקיי, שיקויים. בוא נבדוק. יופי, מעולה. טוב, הכנתי הכל. בוא נראה, יש חרב. יש שיקויים של ראיית לילה. וכוח. שיקויים של חיים ו... עוד חיים, תפוחים מוזבים והראשים וסול סנד וחץ וקשת. נראה לי שזהו. נלחם בלמעלה של הנדר ואז הווידר לא ישבור שום דבר. זה גליט של 1.14.4 שאפשר לשבור את הבדרוק. זה המקדש שבניתי פעם. אוי, לא הייתי פה מלא זמן. טוב, לדעתי זה מספיק רחוק. בערך 1,000 בלוקים. זה אמור להיות סבבה. כל מה שאני לא צריך, נשים פה. למקרה חירום. זה לא צריך, לא צריך, לא צריך. לא צריך. נתחיל עם זה. נשים את הסול סנד. מעולה. אוקיי. נעשה כזה דבר. ניקח את כל השיקויים. זה לחץ. יאללה. עסקתי 3. וואו, זה היה מוגזם. איזה לחץ. יש. יש. טוב, עכשיו נלך על משהו קצת יותר רגוע, ונהרוג את הווידר פה באנד. צריך לשים פה סול סנד, את הראשים,
ואז זה יהיה הווידאו תקוע פה. זה עדיין מלחיץ. יופי. הרבה יותר רגוע. זהו, יש. טוב, בואו נהפוך הכל לביקונים, ואז נשים אותם בהרגש. שמונה, מטורף. זהו, ביקון אחרון. בואו רק נשים פה את האמרלד. יפה, וזכוכית. וואי, זה פשוט מטורף. איזה יופי. יופי, זה נראה מעולה. פעם באה נחליף את העיגול פה לעיגול משלג וקרח, ואז ייראה עוד יותר טוב. זהו. מקווה שנהנתם, נמשיך פעם הבאה. יאללה ביי.